תלמידים ותלמידות יקרים, אנחנו נמצאים ערב פסח, עורכים פה סדר כדי שתלמדו מהו הסדר, מה מנהגי הסדר. כל שנה, מאז שנולדתי, לא הייתי לבד. הרבה שנים היו מאות אנשים בסדר. משפחות, כולם עולים. השנה משרד הבריאות לטובת הציבור קבע שכל אחד יערוך סדר לבד. אז אנחנו לא לבד, אנחנו עם הקדוש ברוך הוא. האדמו"ר מוויז'ניץ, זכותו יגן עלינו, הגיע לארץ מרומניה. הוא לא ידע עברית. הוא שומע אחד, שואל את השני, מה שלומך? הכל בסדר. איך אתה מרגיש? הכל בסדר. הוא אומר, או, השפה הזאת מוצאת חן בעיניים. כי השפה הזאת מלמדת אותנו שהכל תלוי בליל הסדר. הכל בסדר. זה אמיתי, זה אמיתי. כי הסדר נותן לנו את העוצמה, הסדר נותן לנו את הכוח לאמונה, לביטחון, לא להתייאש. עם ישראל היו עבדים יותר מ-200 שנה. הסדר נותן לנו תקווה לשנה הבאה לירושלים. בואו ניקח את העוצמה של הסדר ונעשה סדר בתוכנו, שבאמת נאמין ונשמח ונזכה לגאולה השלימה ונזכה לחג כשר ושמח. למה זה נקרא סדר? כי בעל ההגדה סידר את זה. הוא נתן לנו קטעים שנדע בדיוק מה עושים. קדש, רחץ, כמו שנראה עוד מעט. האגדה, למה נקראת אגדה? על הפסוק, ואיגדת לבנך. אתם תלמידים ותלמידות צריכים לדעת, כל הסדר זה עבורכם. תשימו לב, באגדה, הכל להגיד לילדים. אם הילד ישאל, מה תענה לו? כל סוגי הילדים, הכל למענכם. כי הדור שלכם זה הדור העתיד. כבר ביציאת מצרים היה ויכוח בין פרעה למשה. פרעה אמר, לכו הגברים, לכו נא הגברים, הזקנים תלכו, אני רוצה את הדור הצעיר אצלי. משה רבנו אמר, לא, בנעורינו ובזקנינו נלך. אם אין לנו את הנערים, אין לנו את הזקנים. אז כל הסדר הזה נעשה עבורכם. לכן בואו נלמד על הסדר. הקערה, דבר ראשון, זה המצות. אנחנו כאן בקערה שמים 3 מצות, כהן, לוי, ישראל. למה 3 מצות? 2 מצות, כמו כל שבת, שזה לחם משנה, שלומדים את זה מאמן שקיבלנו במצרים, והמצה האמצעית, איתה נעשה יחץ. איתה נחלק את זה, חלק נמשיך לאכול, וחלק נשאיר את זה לאחר כך להפיק אומן. הקערה היא כאן, אם אתה שימו לב, כאן זה זרוע. מה זה זרוע? זרוע זה זכר לקורבן פסח. כאן זה ביצה. ביצה זה עוד תפשו לזכר קורבן חגיגה. זהו החרוסת. החרוסת זכר לטיט. שעם ישראל עבדו בפרך בטיט, נצטרך לטבול את המרור בזה. המרור זה מסמל על וימררו את חייהם, על הקשים, החיים המרים שהיו לעם ישראל, ואת זה מטבילים אחר כך בחרוסת, שזה עתיד, אבל קצת להמתיק את המרות. קרפס. קרפס אוכלים כדי שהילדים יראו איזה שינוי. שהיום עושים את זה בהרחבה, עוד מעט נסביר את זה, והילדים ישאלו מה היום אחרת מאתמול. חזרת, זה אין מעין גם כן היסוד של המרור,
שגם כן קשור למה שעם ישראל עברו במצרים. עכשיו אנחנו ניגשים להתחיל את ליל הסדר, דבר ראשון, קדש. קדש זה קידוש, להוציא מהמילים את התודה לשם שיצאנו ממצרים ועושים שהחיינו, שזכינו לעוד שנה לספר את יציאת מצרים. עושים את זה על יין, כי יין משמח לבב אנוש, דבר של שמחה. אבל בליל הסדר יש עוד משמעות לקידוש. בתורה מוזכר ארבע לשונות של גאולה. והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. כנגד הארבע לשונות של גאולה, שותים את ארבע כוסות. אז עכשיו אנחנו עושים את הקידוש, בורא פרי הגפן, והנוסח של הקידוש, אשר בחר בנו מכולם, ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו, ותיתן לנו השם אלוקנו, השם נתן לנו באהבה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון, זמן חירותנו מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת אותנו, קידשת מכל העמים. ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. ועושים שחיינו, כמו שאמרתי, להודות לשם, שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. ואנחנו שותים את היין והסבא, זה הקרית המיוחדת, כי אנחנו נמצאים בזמן חירות, כשאדם מורווח לו וטוב לו, אז הוא שותה את זה בצורה כזאת שמראה שטוב לו והוא בחירות. אחרי קדש הוא רחץ. נוטלים ידיים, ולא עושים ברכה על נטילת ידיים, כי המטרה העיקרית של הנטילה כרגע היא היות והולכים לקחת את הקרפס ולטבול את זה במי מלח, וכשטובלים ירק בדבר רטוף צריך לטול ידיים, כי לפעמים הידיים לא בדיוק כפי שצריך להיות, ועל ידי נטילת הידיים, הידיים נקיות, וכך אני אוכל לאכול את הירק. למה זה נקרא קרפס? כי בהפוך זה סמך פרח. לרמז לנו שסמך זה 600 אלף עם ישראל עבדו בפרח. זהו הקרפס, סמך פרח. אחרי קרפס יחץ. חוצים את המצה לשניים. החלק הגדול אוכלים אותו בליל הסדר עכשיו, כשנאכל שולחן אורך. והחלק השני שומרים את זה לאפיקומן. שמים את זה פה. ושומרים את זה לאפיקומן. ויש מנהג שהילדים חוטפים את האפיקומן, מלשון הגמרא שכתוב שמה שחוטפים את המצות. הכוונה היא בגמרא שהילדים יראו משהו שקורה היום, משהו מיוחד. הרבה דברים מה שאנחנו עושים בסדר זה כדי שאתם תשאלו מה משתנה, מה הולך היום מיום אחר. וזה העניין של אפיקומן, אז אני שם את זה פה, ומי שיצליח להוציא לי את זה, יקבל פרס. מגיד זה הסיפור של יציאת מצרים, שזה עיקר הלילה, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. למה כל כך צריך להזכיר את מצרים הרבה פעמים? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, השמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם. שם רואים את הקדוש ברוך הוא בחוש.
כאן לא רואים כלום. אבל ביציאת מצרים, בעשרת המכות, בניסים של קריאת ים סוף, ראו את הקדוש ברוך הוא במוחש. ומהכוח הזה אנחנו ממשיכים בכל הדורות להאמין בשם ולהאמין בתורה. מספרים על החפץ חיים שהוא היה חולה לפני פסח. הלך לרופא להיבדק, הרופא אמר לו אתה צריך ניתוח, אבל אני אנסה לרפות אותך בתרופות. כשהוא בא לכתוב את התרופה, שואל אותו החפץ חיים, הרופא יש בזה חמץ? מה אתה מדבר? הסביר לו שהיהודים לא אוכלים חמץ בפסח. שואל אותו הרופא, מתי קיבלתם את ההוראה הזאת? אומר לו, לפני אלפי שנים. אומר הרופא לחפץ חיים, אתה נראה לי אדם מתורבת מהיישוב. אתה לא יודע שהיום כל הזמן יש פטנטים חדשים? כל פעם המצאות חדשות, אתה עוד מחזיק מה שהיה פעם? אומר החפץ חיים לרופא, אתה אמרת שאם התרופה לא תעזור, תנתח אותי. מה הפירוש תנתח אותי? תפתח לי את הבטן, אדם יצא, אני אמות. אומר לו הרופא, מה אתה מדבר? זה המקצוע שלי. אתה לא רואה את התעודה פה על הקיר מאוניברסיטה? שואל אותו החפץ חיים, מתי קיבלת את התעודה הזאת? אומר, לפני 40 שנה בברלין, באוניברסיטה, למדתי רפואה. אומר החפץ חיים לרופא, אתה נראה לי אדם מתורבת, אתה נראה לי אדם עם שכל, אתה לא יודע שהיום יש כל יום המצאות חדשות? אתה עוד מחזיק מדבר מ-40 שנה? אני לא יודע מה עכשיו. אומר לו הרופא, אז מה הרב רוצה? שכל פעם שאני אעשה ניתוח, אני ארוץ לאוניברסיטה למבחן, לקחת תעודה ולבוא לחדר הניתוחים? תעודה מקבלים לכל החיים. אומר לו החופץ חיים, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. תעודה מקבלים לכל החיים. אנחנו קיבלנו ביציאת מצרים את התעודה לכל הדורות. ולכן אנחנו עכשיו ניגשים לספר את הסיפור של יציאת מצרים. הלחמה עניה, פותח את המצות ומראה, זהו הלחם העוני. עם ישראל, כל הייחודיות של עם ישראל זה ערבות הדדית. אם כשאתה יושב בליל הסדר והכל טוב לך, אתה דואג גם לאחרים, אתה דואג לאלה שאין להם, שגם להם יהיה. כמו שעשינו את המבצע, אתם רואים פה חג שבע, אלפי מנות למשפחות נזקקות, חולים, נכים, זקנים. אם אתה דואג גם להם, הסיפור שלך של יציאת מצרים, אומר השם, מעניין אותי. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שואל הילד, אני רואה פה בליל הסדר משהו שאני צריך להבין אותו. שתי סימנים על עוני ומר, ואני רואה שמטבלים פעמיים, מי יש לו מאפשר לו הרבה סלטים ונטביל וליהנות? אחד שיש לו. מי יושב לו בסדר בהסבה? אחד שיש לו. אז תחליטו, אתם היום עניים או עשירים? מר לכם או טוב לכם? זה השאלה. מה עונה האבא לילדים? אתה צודק. עבדים היינו לפרעה במצרים, אז היה לנו מה והיינו עניים, זה השתי הסימנים הראשונים של המצב המרור. ויוצאנו השם אלוקנו, השם הוציא אותנו ממצרים לרווחה לחירות, על החירות אנחנו מטבלים פעמיים, ועל החירות אנחנו יושבים בישבה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? ואיש עמד על אבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלתנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מיודם. מה זה ואי? ההבטחה של אברהם אבינו, בזכות ההבטחה הזאת, כל דור ודור יש שונאי ישראל שרוצים לחלותנו.
אבל הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. והיא שיעמדה לאבותינו ולנו. אלו 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך מכת בכורות. ואנחנו כשמזכירים את זה, מורידים קצת מהיין, דם, צפרדע, קינים. למה מורידים קצת? כי אנחנו יהודים רחמנים. אנחנו יודעים שמגיע למצרים המכות האלה, כי הם רצו לחלותנו, אבל קצת מורידים בזה, מתוך רחמנות. לא עושים את זה עם כל כך שמחה, שאסונים נאבדים. אל תשמח בנפול אוהביך, ובכל זאת, עם הרחמנות, זוכרים את מה שעשו לנו. יש 3 נקודות חשובות להזכיר בליל הסדר. פסח, שפסח על בתי בני ישראל, מצה, שיצאנו במהירות ממצרים בחיפזון, ומרור, על שמררו את חיינו. תלמידים ותלמידות, כל מה שאנחנו עושים ונעשה, זה כדי שאנחנו נרגיש שאנחנו יצאנו ממצרים. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, להמחיש לנו את החירות, ואז נרגיש אותו בשמחה. עכשיו תלמידים ותלמידות מוזגים את הכוס השני ועושים בורא פרי הגפן ושותים את הכוס השני. לקיים את המצווה של כוס שני מ4 כוסות. הגענו לרחצה, ליטול ידיים לפני שמוציאים את המצה. עושים ברכה שקידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, הולכים לאכול את המצה. מוציאים את המצה, עושים ברכה המוציא לחם מן הארץ, ואשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. ואוכלים כזית מצה בסיבה. זה מצווה גדולה מאוד מאוד, שמחדירה בנו הרבה אמונה. עכשיו, אחרי שאכלנו את המצה, לוקחים את המרור, מטבילים את זה בחרוסת, ועושים את הברכה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שקידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור. ואת זה אוכלים בלי סיבה, כי זה מסמל על מרירות. מה זה כורך? הלל אמר שצריכים לכרוך ביחד את המצה ואת המרור ולאכול את זה ביחד. הגענו לשולחן עורך. ניגשים לאכול את המטעמים ואת הבישולים שהרבנית עשתה ושכל הנשים היקרות, האימהות, עשו כדי שנשמח בשמחת החג. עכשיו הגענו לסוף הסעודה צפון. לוקחים את האפיקומן ואוכלים אותו. כבר הסברנו שהאפיקומן, הפירוש הוא, תוציאו את האוכל, מסיימים בזה, לזכר קורבן פסח שישאר הטעם בפה. ומי שהצליח לקחת את זה ממני, בלשון עממי לגנוב, הוא יקבל פרס. בעזרת השם שנה הבאה, יקבל פרס כפליים לשלם גם בשביל השנה. עכשיו מוזגים את הכוס השלישי, ועל הכוס הזה מוסיפים עוד עניין גדול שמברכים איתו ביחד ברכת המזון. מברכים את ברכת המזון כמו שנצטווינו, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. עכשיו אנחנו מוזגים את הכוס הרביעי מ4 כוסות, ו מוזגים את הכוס של אליהו הנביא. מזגנו את הכוס של אליהו הנביא
לזכר שכתוב, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, ואשיב לבבות לבבות הבנים. אליהו הנביא מסמל את הגאולה, וזה לשון החמישית שכתוב בתורה, והבאתי. ועם זה אנחנו חיים ומצפים לגאולה השלימה. אחרי שמזגנו את הקוס של אליהו הנביא, ניגשים לדלת, לפתוח את הדלת. ברוך השם שאפשר לפתוח את הדלת. אני למדתי אצל הרב הצדיק הירושלמי רב אריה לוין, הוא היה נקרא רב האסירים, אז אסירי ציון, שהאנגלים הכניסו אותם לבית סוהר. הוא הלך לבקר אותם למוחרת הסדר, אמר להם, נו איך היה הסדר? אמרו, הכל היה בסדר, דבר אחד היה לנו בעיה, לא יכולנו לפתוח את הדלת. אמר להם רב אריה לוין, אתם יכולים לפתוח את הלב, זה נקרא פתיחת הדלת. ברגע שאתה פותח את הלב באמונה שיש לכם, זה נקרא פתיחת הלב, פתיחת הדלת. עכשיו אנחנו אומרים את ההלל, להודות לשם שאנחנו בוטחים בו. ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם. אני זוכר במלחמת יום הכיפורים, בלילה שכבשו את החרמון, הייתי שם עם החיילים ושרנו את זה. ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם, ישראל, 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 בטח בהשם, ישראל, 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 עזרם ומגינם. מה זה ישראל? יוד שין ריש אלף למד. יוד זה יצחק יעקב, שין זה שרה, ריש זה רבקה ורחל, אלף זה אברהם, ולמד זה לאה. יש לנו כאן את האבות ואת האימהות שבזכותם יצאנו ממצרים. ומסיימים ושותים את הכוס הרביעית מארבע כוסות. תלמידים ותלמידות, אם קיימנו את כל המצוות של הלילה, בורא העולם שמח, אומר נרצה, התקבל ברצון כל מה שעשיתם. ובתוך הזמן הזה, מה אנחנו מבקשים? לשנה הבא בירושלים, לשנה הבא בירושלים, לשנה הבאה בירושלים, שנה הבאה בירושלים הבנויה. תלמידים ותלמידות יקרים ואהובים, כל תקוותנו זה אתם. בכוח שלכם אתם יכולים להוציא אותנו מהגלות, גם מהצרה הזאת של אנחנו נמצאים עכשיו. תשתדלו להיות עירים כל ליל הסדר, כל זמן שעורכים את הסדר. תשתפו פעולה עם ההורים, עם האחים, עם האחיות. תשירו, תראו לקדוש ברוך הוא שאפילו בעת צרה אנחנו שמחים איתך. אנחנו אומרים כל מה שאתה עושה זה לטובה. על ידי זה נשנה באמת את זה לטובה. כי בורא העולם, כך כתוב בזוהר, שבליל הסדר הוא אומר למלאכים שלו, תראו, תראו, תסתכלו איך הבנים שלי יושבים כל אחד במשפחה ומספרים את הניסים שעשיתי איתם. אז בורא העולם, כמה אנשים היום יושבים בודדים, אם הם זקנים, אם הם חולים, אלמנות, אם חד הוריות, תסתכל גם על זה. אבא, תן לנו שבעזרת השם שהמגפה הזאת תתבטל, מנה מגפה מנחלתך. תן לנו את האפשרות בעזרת השם שנזכה שנה הבאה בעזרת השם לשמוח כולם ביחד ולספר את הניסים הנפלאות שעשית איתנו.